אולי אני לא נראית כמו נכה, נשמעת כמו נכה או הולכת כמו נכה, אבל אני מוגבלת. אולי בנסיעת משקל, אולי של עצמי. אולי הנפש שלי עדינה מדי ואני מתמודדת עם רעשי רקע שלכם לא קיימים. לי, כל יציאה מהבית יכולה להיות קשה מדי. עמידה בתור, אינטראקציה, סידור כמו קניות בסופר הופכים לסיוט. המדינה מכירה בי, יש לי תעודת נכה, פטור מתור, אבל זה לא פותר אותי מהמבטים שלכם. מהקריאה של המוכר כשלחשתי שיש לי תעודה, והוא הסביר בקול לכולם, היא נכה, אני חייב לקבל. תדמיינו כמה קשה ומביך לעקוף תור, אבל זה פחות קשה ממה שעובר עליי. אל תרחמו, אל תתחכמו, פשוט תחייכו, תכבדו, ותאפשרו לנו להתנהל במרחב הציבורי של כולנו, אנחנו קהילה. בואו נתמודד ביחד.